כן. זמר מזרחי, פרצוף של זמר מזרחי. אבל תשירי. מה לשיר? לא יודעת, זיקוקים. זיקוקים, השמיים שלך צמאים לי זיקוקים, מדבר על הבטן. לא, זה, את יודעת מה? והבדידות. והבדידות והבדידים, החברים היחידים שנשארו לי. והעצבות והעצבים, שניהם כבר ירוקים, לא מקשיבים לי. אז אני שר לילה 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 יום, לילה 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 יום, לילה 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 יום, לילה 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 ולילה לילה ויום. אין יותר מכוערת ממך בעולם כולו. תודה. בבקשה. ביי. הילה ליקר.